ערב טוב, מה שלומכם? איזה כיף שהצטרפתם אלינו לעוד יום עמוס בהרבה סיפורים, אוניברסיטת אריאל והמעונות שלה, וכמובן הריבונות ותפיסתו של המחבל שרצח את החייל עמית בן יגאל, חייל סיירת גולני. כל זה ועוד המון המון דברים יהיו כאן, ולפני זה אני רוצה להגיד שלום לאורלי רפפורט. שלום, שלום, איתמר פליישמן, מה שלומך? יש את תקשורת. יש את תקשורת. מה, איך עובר היום? עובר מצוין. כן? הנה, התפרטי קצת, אל תקמצי בפרטים. אז הנה, אני אפרט קצת, בטח שלי להיכנס לפרטים. אמרתי, אל תקמצי בפרטים. לא לקמץ בפרטים. אני כך חשה היום הקלה עצומה. אחרי יותר מחצי שנה, שנה בעצם, יותר משנה, שאני חי סוג של חיים כפולים, יש לי פרופיל באנגלית בפייסבוק של החברים מהבית, תל אביב, הרצליה, הצבא, כולי, ועוד פרופיל בעברית שבו אני משתפת מה אני באמת חושבת. עכשיו, למה יש פרופיל בעברית? כי אם אני אכתוב בפרופיל באנגלית עם כל החברים, שהם לא בהכרח עם ראייה פוליטית זהה לשלי, עלולים להיכנס בי, להחרים אותי ללא יודעת מה, כל מיני דברים כאלה, כי... הבנתי, נאום כאילו? כן, אני נאום. על מה נאום? חצי שעה שתקתק אותה. של יצאתי מהארון במרכאות, העליתי פוסט שמספר שאני בעצם ימנית, והנה יש לי פרופיל גם בעברית, ומוזמנים לעקוב. זה הוריד לך אבן מהלב? זה הוריד לי... שגילו שאת ימנית? זה הוריד לי אבן מהלב, וקיבלתי תגובות של, בפרטי, של כל הכבוד איזה אמיצת, והרבה פרגונים, לצד כל מיני תגובות גם שמבקשות להיכנס לנושאים פנימיים, ודיונים קטנים. מה זה נושאים פנימיים? אבל, לא נושאים פנימיים, סליחה, דיונים כאלה שנכנסים בקטנות. אתה מכיר את זה שאתה מתווכח עם מישהו מהשמאל, ופתאום הוא נכנס לך בקישקה של הקישקה של הקישקה? לא מספיק שאתה אומר שאתה בעד א' ב' ג'. רגע, אבל אם אתה בעד א' ב' ג', מה זה אומר? ואני מוצאת שהרבה מאוד אנשים כמוני, אני אגב, אחת הסיבות שלא היה לי פייסבוק בעברית ולא שיתפתי את דעותיי הפוליטיות, כי התראיינתי בזמנו למשרות בתחום ההייטק, וחששתי שלא יקבלו אותי לעבודה בגלל הדעות הפוליטיות שלי. עכשיו את פה איתנו ואנחנו נחבק אותך אורלי, אל תדאגי, תהיי פה בסדר. תודה רבה, ואל תפחדו להגיד את מה שאתם מרגישים וחושבים, תעזרו אומץ, זה בסדר. מרחב מוגן, וזה גם חודש הגאווה, זה כאילו, תהיי גאה במה שאת עושה. אוקיי, היום, לכבוד היציאה שלך מהארון, אוקיי, מרגשת, נתתי לך לבחור את הציוצים, אז תציגי אותם. אז אני חושבת שהיום אנחנו נתחיל עם ציוץ של ריקלין, נכון? עד שאני מחליף אותו, תוקעת לי פה את ריקלין, אבל אני אקרא למרות זה. זוכרים איך צחקו כאן על ישראל היום? אז עורך הדעות בניו יורק טיימס התפטר, כי יש לתת במה למאמר שקורא לדכא את המהומות בעזרת צבא. כל סוגדי הטיימס כאן כמובן שותקים, כי ככה זה בשמאל. ציפוף שורות וסתימת פיות כדי שיחשבו שהם הרוב ויגדירו את הדעה הנכונה, אבל האמת שהם מיעוט קיצוני וצעקני. שמעון מדבר על התפטרות של עורך מדור הדעות של ניו יורק טיימס, אחרי שפרסמו שם טור דעה של תום קוטון, הוא מושל ארקנסו, מדינה רפובליקנית, והוא דיבר על האם צריך לשלב את הצבא בדיכוי של המהומות. כן, אורלי. אז הוא גם התנצל, סוג של התנצל על זה שהוא העלה את הפוסט, את הסליחה, הכתבה, את המאמר. יש התנצלות כרגע מטעם מערכת העיתון וכולי. יש עוד את הסנטור הרפובליקני שהעז להתבטא בצורה כזאת, שאחר כך תיקן ואמר, לא הבינו את דבריי כהלכה, אמרתי שרק אם המשטרה לא תצליח, בגדול, סתימת פיות. אוקיי, אבל שמעון מתייחס לישראל, את מרגישה שגם כאן זה ככה? אני לא יכולה להגיד שזה בדיוק באותה מידה, כי ניסיון יש לכאורה למרית עין, כן, לתת במה גם למי שלא מסכימים עם הדעות שלהם. זה יותר מתבטא, לדעתי, בעיתונות הכתובה מאשר בעיתונות בטלוויזיה. בואי נראה דוגמה חיה. יאללה. Okay? שימי לב לציוץ הבא שאת בחרת, אז אני, נראה לי, אני, אוי, הנה הוא. זה אלדד יניב, רון חולדאי, שהוא ראש עיריית תל אביב יפו. הוא היחיד שיכול לעמוד מול משטרת אוחנה, ולהזהיר את מפקד מחוז תל אביב. בפעם הבאה שתהיו אלימים אצלי בעיר, אני ופקחיי נגן על המפגינים מפניכם. בעיר תל אביב לא היו מעצרי שווא, ולא תהיה אלימות משטרתית נגד מפגינים, ולא יעצרו ולא יוכו עיתונאים, ככה פשוט יהיה הלאה. יאללה. איך היה חסר לי משפט כזה כשהיו... אם רק היה סמכות לעירייה לעשות דבר כזה. לא, גם סמכות לעירייה. ואם הייתה סמכות, למה נגיד שעיריית אום אל-פחם לא תתחיל לפתור את הרצח של ה... את הרצח, את התופעה המזעזעת של רצח של אזרחים ערבים בתוך הערים שלהם. אז א' זה, וב' איפה היה רון חולדאי המכובד בהפגנות בדרום תל אביב? שפי פאז, מעצרים אלימים שלא ראינו שכמותם על כלום ועל שום דבר. שם הוא סתם תחתו פתאום. אני אסכם את זה לפני שאנחנו נעבור. אני רואה שיש הרבה ימנים בזמן האחרון שהם... לא יודע, הם קצת... אני אגיד לך את זה ככה, מבחינתי, אלדד יניב זה כמו הנוכלים האלה מכל בוטק, שמוכרים לך את הגשר, והם מבטיחים לך איזה שטיח, אם רק תיתן לי עכשיו מקדמה של 30,000 שקל, וכל פעם הוא משכלל את השיטות שלו. אז לימנים שאוכלים את הסבב הנוכחי של ההתרפסות שלו, אל תיפלו, אל תיפלו ב...
לזה שלנו אוכל. אבל עכשיו אנחנו נעבור לדבר אחר לגמרי, לנושא הריבונות, הוויכוחים בתוך הימין ממשיכים, סמוטריץ' תוקף, בליכוד מגיבים, ואנחנו רוצים לרדת לשטח, ושימו לב, יש אפילו שם שמתאים לרדת לשטח. אלישע ירד. שלום, ערב טוב. שאתה תושב גבעות. אני תושב גבעת מעוז אסתר, ופעיל אוקיי. במטה כולה שלנו. זה עדיין קיים מעוז אסתר? עדיין, ברוך השם. כאילו נער גבעות. נער גבעות בעברי. לא, מעוז אסתר זה נער, זה נער גבעות קלאסי, כאילו. כן. אוקיי, סבבה, אתה מגיע... לא בנוי רק מנערי גבעות. לא, אני אגיד לך מה שאלתי, כי כתוב לי שאתה מגבעות כוכב השחר, אבל מה זה גבעות כוכב השחר? יש הרבה גבעות מסביב כוכב השחר. נכון, בדיוק. אוקיי, אתה ממקימי מטה שקוראים לו כולה שלנו. כן. ואתם מתנגדים לתוכנית המוצעת של טראמפ. אנחנו מתנגדים... בוא תגיד לי מה ההתנגדות, ואחרי זה מה אתם מתכננים לעשות. אנחנו מתנגדים לתוכנית חלוקת הארץ. אנחנו רואים פה חלקים גדולים מהתוכנית, שמבחינתנו זה חלוקת הארץ ממש. חלוקה של מסירת שטחים של 70% מיהודה ושומרון לערבים. מבחינתנו אנחנו רואים בזה אסון ממש גדול, משלוש סיבות, גם הקמת מדינה פלסטינית, גם מסירת שטחים, וגם הגבלת ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון. מי זה החברים במטה? מי נמצא במטה כולה שלנו? אנחנו בין 10-15 מארגנים, מקימים, מגוון גדול גם של בחורים ותושבים מגבעות, גם בחורים ואבריחים ממגוון ישיבות פה בציונות הדתית, ישיבות גם בתוך יהודה ושומרון, גם מחוץ יהודה ושומרון. בעקבות תוכנית המאה והסכנות שבה, קמנו מטה. קמנו מטה שאמור להתנגד פה לתוכנית, על ידי... ומה אתם מתכננים לעשות? תוכנית טראמפ בנויה כביכול על המצב שיש כבר היום בשטח. המצב שיש כבר היום בשטח זה שיהודים שולטים על אחוז מאוד מאוד קטן פה מהשטח. הם חיים ברצועות ממש צרות, בתוך גדרות, וערבים לצערנו... אוקיי, תן לי לתקוף אותך שנייה משמאל, בסדר? יאללה. אוקיי, לא מסכים איתך בהכרח בכל, בכל מקרה אני אתקוף אותך אפילו יותר משמאל. יאללה. בסופו של דבר, אי אפשר להתווכח שאתם באופסייד לרוב האזרחי המדינה. אפילו אם ננקה את הערבים, אוקיי? כן. שברור מה הדעה שלהם, אוקיי? אני בא לנקות אותם מהתהליך הדמוקרטי. אגב, אתה מציין אותם כאופסייד, אבל אופסייד ביחד עם ראשי מועצת יש"ע ועוד... תאמיני לי, בלי לדעת, הם לא מעריצים של מועצת יש"ע. מהיכרות הקטנה שלי עם השטח, אוקיי? זה לא קשור, זה לא עניין פה של מעריצים. זה לא אותו ז'אנר, זה לא אותו ז'אנר. זה לא אותו ז'אנר, יחד עם זאת. זה אפילו, בואי נגיד, בואו, לא עוד מדון. מדון משמאל צריך. אבל ברור שאתם באופסייד, ראינו מה היו תוצאות הבחירות האחרונות, יש רוב מוחלט, באמת מוחלט בציבור הישראלי, לתוכנית טראמפ לפחות. איך אתם מקשרים על הדבר הזה? יש רוב מוחלט בציבור הישראלי לריבונות. הציבור הישראלי לצערנו... לא, לתוכנית טראמפ, זה מה שעמד על הפרק בבחירות. תן לי לגמור את המשפט, אני אגיד לך. יש רוב מוחלט לריבונות. הציבור הישראלי לצערי, ואני יכול להגיד לך את זה אפילו על המתנחלים, שהם כביכול, אתה אומר, בטוח אצלי, או לפחות חלק מהמתנחלים, הם לצערנו הצליחו להרדים אותם. אומרים להם, זה ריבונות, מדברים על הסיפוח, באחד בזה, סיפוח, ריבונות, ריבונות, ריבונות. אף אחד לא מדבר על מסירת שטחים, ותתאים את זה מתחת לשולחן. אף אחד לא מדבר על זה ש-70% מיהודה ושומרון הולכים ללכת לערבים. מדינה פלסטינית שמים את זה מתחת מכבסת מילים של אוטונומיה, או כל מיני דברים כאלה. אף אחד לא מדבר על הדבר הזה. כן מדברים על זה. כן מדברים. מדינה פלסטינית מדברים. מסירת שטחים של 70% מיהודה ושומרון, בקושי מדברים. מדברים מובלעות, מדברים את כל השאר. ולכן, בן אדם שומע תוכנית המאה, כלל הציבור, הוא בטוח ריבונות. אומרים, ריבונות, ריבונות, ריבונות. זה מה שקורה, ולכן הציבור תומך. אנחנו בטוחים. זה הצהרה קצת מרחיקת לכת. אנחנו מדברים פה על לכל הפחות 70 מנדטים. מה זה? מדברים על לפחות 70 מנדטים פה. אני לא יכול לדבר על חברי כנסת. כמה מיליוני... לא, אני מדבר, הם מייצגים. אני מדבר... מייצגים כמה מיליוני אזרחים. אני לוקחת דווקא את הצד של אלישע, סלח לי... שמה? אין בעיה, תיקחו את זה, שם נגדי, הכל בסדר. אני אגיד לך מה אני רואה פה בשטח. אנחנו מדברים, עשינו גם חוגי בית ושיחות, וגם דיבורים ביום-יום, והרבה מאוד אנשים, ראשי ישיבות, עם בחורי ישיבה, עם תושבים, גם יהודה ושומרון וגם מחוץ לה, אנשים פשוט לא מודעים למה שקורה. אנשים אומרים, ריבונות, בטוחים אולי שיתנו להם משהו קטן, אנשים לא מודעים לזה שפשוט 70% מהשטח יהיה מדינת טרור. מדינת טרור יהיה בריבונות ערבית, אנשים לא יודעים את זה. אז אני אגיד לך, בקשר למה ש... מה? עכשיו תהיה נגדי. לא, עכשיו אני אהיה נגדך ואני אחזק אותו באיזשהו מקום. אני חושבת שהרבה מאוד מהדברים מתוכנית המאה שנשמעה כל כך כל כך טובה להרבה אנשים כשהכריזו עליה, עכשיו יורדים לפרטים, רואים את המפות, בעצם זה כביכול מתקרב, והרבה מאוד אנשים אומרים, רגע, מה בעצם אנחנו מקבלים מזה? אני לא בטוחה שמה שאנחנו... בואו אני אפנה את זה שניכם שאלה, אוקיי, אבל זו שאלה של כן ולא כזה. מקובל עלינו? מצוין. נגיד שטראמפ מגיע ואומר לנתניהו ולממשלת ישראל בעצם, זה התוכנית. Take it, סבבה. Leave it, גם סבבה. כן, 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 כן. מה לדעת איך הוא צריך לענות? צריך להגיד, אנחנו נשמח להכיל ריבונות על
בקעת הירדן כרגע בשלב הזה, ואת יהודה ושומרון, עד שנגיע להסכמות יותר, שיותר מתאימות לנו, נשאיר בצד, תודה. משפט שלך, אלישה? אני חושב שהוא צריך להגיד, אנחנו בעד ריבונות, אבל לא במחיר של מסירת 70% מהשטח לריבונות. כאילו לוותר. כן. לא, בסדר, אני שואל כדי שכולנו נבין איפה אנחנו עומדים. אני בעד דרך אגב. אתם יודעים בעד? מה אני עוד בעד? יצא לי שני בעד, 4 בעדים בחצי דקה. אנחנו נצא לפרסומות, נמשיך להתווכח פה אחד עם השני, 2-1 הם נגדי, ואחרי הפרסומות אנחנו נחזור עם תפיסת המחבל שרצח את עמית בן יגאל, חייל סיירת גולני, פרסומות, וחוזרים. תודה שחזרתם אלינו מהפרסומות, אני כאן עם אורלי רפפורט, למי ששכח, ועכשיו אנחנו נעבור ללכידתו, בעצם לא ללכידתו, בעצם ההודעה של המחבל, שרצח את סמל ראשון עמית בן יגאל בג'נין, איתם אני נמצאת יפעת, שתוכל לפרט יותר בעצם מה התחדש, כי אנחנו יודעים שזה היה אדם שעצור בשבק, אחרי 3 שבועות תודה, מה אנחנו יודעים, מה אנחנו לא יודעים, ועוד מעט יהיה איתנו גם דוב קלמנוביץ', פצוע ראשון של אינתיפאדה, נדבר איתו על איך זה מרגיש, אבל קודם יפעת. והמשנה לשעבר של ראש עיריית ירושלים. משנה לשעבר לראשות עיריית ירושלים. אם אני אתחיל עם כל הרשימת תארים של דור, אנחנו לא נצא מכאן. נכון. צריך להתקדם. אז יאללה, ספרי לנו. אני אגיד לך מה, באמת אחרי התפיסה של המחבל וההודעה, אז מה שאני רציתי להתייחס, והסיבה שגם פניתי היום לדוב, ראיתי פוסט מאוד מאוד מרגש בפייסבוק, ממש בבוקר, בשעה מוקדמת של דוב. וזה צמרר אותי, ממש צמרר אותי. הוא בעצם לקח את ה-32 שנים האחרונות שהוא חווה ועבר, ודאג לצד השני של מה ירגישו ההורים באמת של החייל עכשיו, ההורים של חיילים בכלל, מה הם עוברים בכל תהליך הזה של, של, של ה- גם שכול ואבל, וגם המלחמה הזו בבירוקרטיה הקשה, של איך באמת לקבל צדק ואיך להביא את ה... את המחבל לדין... אוקיי, בוא... אני ממליץ לכולם, אגב, זה באמת פוסט יפהפה. זה פוסט מדהים, זה פוסט מדהים. פוסט מעורר מחשבה גם. מאוד. אני ממליץ לכולם ללכת לקרוא לבד. תודה יפעת, אני אעבור עכשיו לדוב, שהוא גם... אני שמרתי את הטייטל הכי חשוב לזה, אתה כרגע יושב ראש ארגון זוכרים. גם, בנוסף להכל, אני רוצה באמת שתכניסתי למקום הזה, כי זה בעצם שני דברים שונים. אחד זה האירוע שקורית בו הטרגדיה או הרצח הנורא, ואחרי זה האירוע הזה באמת של תפיסת הבן אדם שעשה את זה, והבאתו למשפט, תכניס אותנו קצת לעולם הזה. קשה לי להכניס אנשים שלא חווים את זה. אני ניסיתי בפוסט שיפעת עלתה עליו הבוקר, זה לא היה מתוכנן, אני פשוט לא ישנתי כל הלילה. ומה הכוונה שלא ישנתי כל הלילה? כי באותו רגע ששמעתי שנתפס המחבל, עלה לנגד עיניי הנער שעמד בצדי הכביש בזמן שאני נוסע במכונית וזורק עליי את הבקבוק. 32 שנה עברו, הנער הזה לא נתפס, ופשוט תהיתי לעצמי, הנה, נסגר המעגל, האבא חושב שהוא סגר את המעגל, אבל הוא לא מבין איזה מעגל הוא מתחיל מהיום והלאה. כלומר, זה שהלילה במקרה לא ישנתי, ועוד לילות אחרים שאני לא ישן, פשוט מה עכשיו יעבור על האבא ומה עובר עליי? ואני חשבתי, אותו מחבל, שזרק עליי את הנער, שזרק עליי את הבקבוק תבערה, ואני ראיתי אותו בעיניים, מולי, הוא לא נתפס. אבל אם הוא היה נתפס, מה היה קורה? או שהוא היה נרצח בעת תפיסתו, או שהוא היה עומד... או נרצח, מחוסל. מחוסל. Okay. או שהוא היה עומד לדין, ואז אם הוא היה עומד לדין, אני הייתי מגיע כל יום לבית המשפט, והייתי מבקש מהשופטים שישפטו אותו דין מוות, אבל לא היו שופטים אותו. הייתי מקסימום מבקש שכל ימיו ירצה בכלא, והוא לא היה מרצה, כי בסוף היה עסקת מחבלים שהוא שוחרר וישב היום ברמלה. והגמלה החודשית כל חודש דופקת בבנק מהרשות הפלסטינית. הזכרת קודם שאתה מדבר על זה גם שם בפוסט על הלילות, המוטיב של הלילה נקרא לזה. זה פנים שאתה זוכר אותם? זאת אומרת, אתה תראה את הילד הזה ברחוב היום, אתה תדע לשים עליו את היד, להגיד שזה הוא? אני יודע בדיוק, אני ראיתי אותו, ראיתי את העיניים, ראיתי את הבקבוק שהוא הדליק, הרי לא חיכה למכונית שלי. הוא חיכה לאוטובוס שהיה צריך להגיע אחריי. אבל הוא לא ראה מכונית עם מספר צהוב, הוא אמר, שם יש יהודי, אותו אני ארוג. אבל באמת לפני שבוע נולד לי נכד. מזל טוב. הנכד הזה נולד לבן שנולד, הבן הראשון שנולד לי אחרי הפציעה. וואלה, שרשרת הדורות ממשיכה. ואותו מחבל עלוב ונאלח,
אמרתי, יושב לעצמו בבית ואומר, וואלה, דוב קלמנוביץ' הזה, במקום להרוג אותו, הוא חי, והוא לא רק שהוא חי, אתה יש לך תקווה שיתפסו אותו? זה משהו שאתה... זה לא מעניין אותי. זה מה שאני שואל, אתה שם. זה פשוט, אני גם אומר לאותו אבא, זה לא צריך בכלל לעניין, החיים מעניינים אותנו, אנחנו מוכרחים יום-יום בחיים שלנו, מי אנחנו, מה אנחנו בתור יהודים, לאן אנחנו מתקדמים, מה אנחנו עושים, ומה הערבים מעניינים אותי. שיסנאו אותנו ככה, וישנאו אותנו אחרת, אנחנו בונים, ואנחנו מתקדמים, וזה מה שחשוב לנו. אבל כן חשוב לדעתי לדבר על התחושה, גם של משפחות של נפגעי טרור, וגם של משפחות שכולות, על באמת מה, מה הם חווים כשהמחבלים בכלא חיים, חיים טובים, סך הכל, והם איבדו את היקר להם מכל, וזה משהו שכן הייתי רוצה להפנות לדוב. אם היו תופסים אותו, והוא היה בכלא, ובאמת היית מרגיש שהוא... חי חיים טובים ואוכל אוכל טוב ואולי אפילו עושה תואר על חשבוננו. מה היה גורם לך להרגיש שבאמת מרצים את... מה היית רוצה שיהיה, בוא נגיד, לא עונש מוות? מה כן? קודם כל, יפעת, שעלית על הפוסט שכתבתי הבוקר, שאולי מתוכנן כזה לתעודה כזאת, אז כל הכבוד לך על, על החשיבה. אבל אני אגיד לך, אני קצת שונה, אני חושב שאני קצת שונה מאחרים. אותי המחבלים לא מעניינים. מעניינים אותי שני דברים. שאנחנו נהיה חזקים, שאנחנו ממשיך להילחם בטרור מתוך מקום של עוצמה, ושהעוצמה שלנו לא תיפגע בגלל שאנחנו נעשה מעשים מוטעים כמו שחרור מחבלים. לא מעניין אותי שהוא יושב היום בבית. מעניין אותי שהוא מחר מתכנן את הפיגוע הבא, שעוד אנשים כמונו יוכלו להיפגע. מזה אני פוחד, מזה אני חושש. יישב בכלא, ייתנו לו אוכל, לא ייתנו לו אוכל. זה לא מעניין אותי בכלל. מעניין אותי שבסוף ישחררו אותו, הוא יחזור למקומות שאת מסקרת, ויעורר את התאים החדשים. זה... אגב, עסקת ג'יבריל, ברור. זה מכניס לנו לדיון אחר שהוא באמת מאוד מאוד טעון. מה אתה מחזיר, נאמר במקרה עכשיו של רון שאול והדר גולדין, ואברה מנגיסטו, והאזרח הבדואי שם אסד, שנמצאים כרגע בעזה. אנחנו מאוד נשמח לערוך אותך שוב בנושא הזה, אבל אני... אני אפילו מרגיש קצת לא נוח עכשיו להיכנס, כאילו נושא פוליטי קצת, ואני חושב שהיה פה משהו מעל הפוליטיקה. אז אני מאוד מאוד מודה לך, דוב קלמנוביץ', יושב ראש ארגון זוכרים, הפצוע הראשון של האינטיפאדה. תודה שהיית איתנו כאן וחלקת איתנו. אני רק אוסיף מהצד הזה שהיה הרבה שקט, שאתה פשוט מעורר השראה. לא שמעתי? אתה מעורר השראה. וואלה, זה בא לי בטבעיות. אורלי מסכמת בשתי מילים את מה שאני מנסה להגיד במאה מילים. צריך ללמוד ממנה. תודה, דוב. יפעת, את נשארת איתנו, ואנחנו מתקדמים. תודה שחזרתם אלינו, ועכשיו אנחנו הולכים קצת לנסוע לשומרון, לאריאל, שם יש איזושהי עניין. זה, אגב, ראיתי שזה גם בכמה אוניברסיטאות, באוניברסיטת אריאל, האוניברסיטה גובה מסטודנטים כסף על המנות, גם על תקופת הקורונה, ובשביל זה נשארה איתנו כאן יפעת אריאלי, כתבת התיישבות, אפשר להגיד חדשה? כאן, כן. מעולה, כתבת התיישבות החדשה שלנו, אבל יש התקשורת. אנחנו מכירים הרבה זמן. כאן, ואת מכירים הרבה. תספרי לנו פחות או יותר את הסיפור, ואז אנחנו נדבר פה עם מאיה, שהיא סטודנטית באוניברסיטת אריאל, אבל קודם יפעת. אוקיי. לפני כשבועיים הגעתי להפגנה באוניברסיטת אריאל, הפגנה שארגנה אגודת הסטודנטים, באמת על המעונות. הסטודנטים לא יכלו לעשות שימוש במעונות בגלל הקורונה. הם נפגעו גם מאוד מהמצב הכלכלי, מרביתם עובדים בעבודות זמניות, מלצרות, לא היו מסעדות, ולכן הפרנסה נפגעה מאוד. הם ביקשו הטבות, הקלות, איזושהי הבנה. האוניברסיטה לא כל כך ענתה, בזמנו שלחה לנו תגובה, דרך אגב, אותה תגובה בנושא המעונות נשלחה לנו גם היום מהאוניברסיטה. לא הייתה התפתחות רבה בנושא. הם דיברו על קרנות, על כספים שבאמת יושקעו, על איזשהו מסע ומתן עם האגודה, אבל בסופו של יום הרבה דברים לא השתנו, וזה משהו שחשוב מאוד לעלות כאן על הבמה הזו. בסופו של יום מדובר בסטודנטים, הם לא יכולים להמשיך לשלם את הסכומים האלה, הם עדיין לא יכולים לעשות שימוש במעונות, ובכדי לצאת מההסכם הם צריכים לשלם 30 יום נוספים, כך שבעצם גם תקופת הקורונה ו-30 יום נוספים. דבר נוסף שחשוב להתייחס אליו... אני רוצה לשמוע ממה כדי שנשאר קצת ממוקדים. דבר ראשון, מה יתני לי קצת את העלויות של הדבר הזה, ואיפה הדבר הזה עכשיו עומד מבחינתכם מול ההנהלה הסטודנטית לתקשורת, שנה א' באריאל. נכון. אז שכר דירה לגור בקרוונים זה בין 800 ל-1400, תלוי איזה דירה אתה לוקח. וגם אנחנו נפגענו, ומעבר לזה שגם אנחנו נפגענו, הרי סטודנטים אנחנו עובדים בעבודות מזדמנות, מלצרות, עבודה פה בין שיעור לשיעור, ויצאנו לחל"ת.
והמשכנו, כל חודש נמשיך לרדת לנו חשבון. לא, גם צריך להגיד, לא גרתם שם. זאת אומרת, שילמתם שכירות על מקום שלא גרתם. וחזרנו לגור אצל ההורים, כי הרי אני לומדת דרך הזום. אני לא צריכה את האוניברסיטה. אני גרה בצפת, אז חזרתי לגור בצפת. אגב, האם חייבו אתכם גם לפנות את המעונות בתקופת ה... היה עניין עם מי שהיה צריך בידוד, אז האוניברסיטה לא נתנה לו. אבל אני לא יגור שם. והיה סגר. לא, אבל לא יכלו להגיע. שהייתה אפשרות, זאת אומרת, עכשיו אני אומר, אני נשאר במעונות, תרשו. הייתה אפשרות, נשארו אולי 200 סטודנטים, לא יותר מדי. כי אם אני גרה שם, אני צריכה לקלקל את עצמי. אני צריכה לדאוג לעצמי לאוכל. אין לי את האפשרות אם אני לא עובדת. אז בחרתי לחזור לגור, אני ועוד המון סטודנטים, בחרנו לחזור לגור אצל ההורים, והמשכנו לשלם כל חודש על השכר דירה. אין אפשרות. וחזרתם כבר לקמפוס? או שהם הלימודים עדיין מרחוק? יש קורסים מסוימים שכן מחזירים אותנו, אותי כן מחזירים לקורס. אני גרה בצפון, אז אני נוסעת במיוחד לקורס הזה, נשארת יומיים וחוזרת הביתה. כי אין לי מה לעשות באוניברסיטה. חשוב לי להגיד, סליחה, שכשפגשתי את מאיה בהפגנה, היא סיפרה לי שלה אין בעיה באופן אישי. ההורים שלה עוזרים לה עם השכירות, היא גם מצאה איזושהי עבודה, אבל כן חשוב לה מהחברים שלה. היא חלק מתהליך מסוים, היא נסעה מצפת, אני חושבת, באוטובוסים בשביל להשתתף בהפגנות ולהיות חלק מהתהליך הזה. זה משהו שראוי נכון, לציין אותו. נכון, אנחנו באמת לקחתי חלק פעיל עם עוד סטודנטים. היה את ההפגנה של התאחדות הסטודנטים של כל האוניברסיטאות בארץ מול המל"ג. לקחתי שם חלק, היה ההפגנה של הסטודנטים. זאת אומרת שזה בא יותר רחבה מאוניברסיטת אריאל. נכון, אבל אנחנו, אני רוצה את המענה לי ולכל של הסטודנטים. לא, בסדר, זה ברור, אדם קרוב אצל עצמו, זה אחלה. היה הפגנה של סטודנטים באריאל מול בניין ההנהלה, שם באמת פגשתי את יפעת. ברשתות החברתיות, פעלנו בלי הפסקה, אני פרסמתי פוסט והיה לו 150 שיתופים. יש דף בפייסבוק של האוניברסיטה המנהלת, וכל הזמן הסטודנטים מציפים שם את הבעיות. ופשוט יש הרגשה שאין מענה. אני חושבת שיש איזה בעיה מבחינת הסחירויות והדרך שבה האוניברסיטה, האוניברסיטאות רואות את הדברים, כי הן מסתכלות על זה באיזשהו מקום, כאילו הן מזכירות בית פרטי. זאת אומרת, אתה התחייבת לי, אתה עכשיו. מצד שני, סטודנטים כן משלמים שכר לימוד, זאת אומרת, הם לא בחשש לקרוס או משהו כזה, הם לא נותנים את השירות, דווקא במקום כזה מצופה שבתור מוסד ציבורי, תהיה יותר התחשבות. זה לא שום לציין שהם נמצאים בסוג של מסע ומתן. אוקיי, נראה את התגובה גם. בואו נראה מה אומרת האוניברסיטת אריאל. זהו, לפני התגובה, אם אפשר, יש עוד נושא שאנחנו לא הגענו, והוא חשוב מאוד. ממש בקצרה, כי אנחנו צריכים לצאת לפרסומות. יש סטודנטים שהם נמצאים בסיכון, והם אמורים להגיע ולהיבחן באופן פרונטלי. האוניברסיטה, לפי מה שאני יודעת, ככה מכל מיני סטודנטים שאני בקשר איתם, כן באה לקראתם. כן שינתה טיפה את הקונספט. הנה, בוא נקרא מה הם אומרים. אבל זהו, כן. זה לא נוגע לסטודנטים שהם גרים בבתים של אנשים לא עולים או כנפים. אני אקרא לכם מה אומרת האוניברסיטה, בוא נגיד על העניין, אני חושב שהעניין של, של השכר דירה, אני לא הולך להשאיר פרויקט אוניברסיטת אריאל, כי זה באמת דבר רחב. נכון. אז אני לא מטיל עליהם פה את האשמה, אבל בוא נקרא את תגובת אוניברסיטת אריאל לסיפור שאתם דיברתם עליו עכשיו, שהוא באמת נשמע לי גם מאוד חשוב. סטודנטים שנקבעה להם בחינה בקמפוס ונמצאים בקבוצת סיכון יכולים להגיש בקשה במערכת פניות למרכז שירות לסטודנט עד לתאריך, אני לא מבין מה התאריך של 60-51, 15-60, עד שליחו את זה ב-60 לשנת 51, בצירוף אישור רפואי תומך. עבור כל בקשה ייבחנו החלופות באופן פרטני. האוניברסיטה בחנה הערכות חלופיות אפשריות למבחנים הפרונטליים. כמו כן החליטה הנהלת האוניברסיטה על מספר צעדים נוספים, דוגמת דחיית תקופת הגשת עבודות וחובת נוכחות. אוקיי, בסדר, הבנו את הזה, יהיה עוד הנחיות הלאה. וגם התגובה הקודמת מלפני שבועיים על המעונות נשארה פלוס מינוס אותה תגובה. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. תודה רבה, מאיה כהן, סטודנטית באוניברסיטת אריאל, שנה א' בתקשורת וגר בצפת, שהגעת עד אלינו בשביל לדבר איתנו. תודה רבה, יפעת, שהיית איתנו. אורלי, אנחנו יוצאים עכשיו לפרסומת, אז כאילו תשארי כאן, בסדר, אל תברכי לי. נסה להחזיק אותי בכוח, נראה אותך. אין בעיה, אני אנסה להחזיק אותי בכוח, לא באמת, חבר'ה, לא אקפוץ עליי פמיניסטיות. תתעדו. אנחנו יוצאים לפרסומות וחוזרים. שלום, תודה שחזרתם, ועכשיו אנחנו עוברים לתחום התרבות והאמנות. רובכם ודאי מודעים למחאה של האמנים ושל השחקנים ושל התסריטאים שנקלעו למצב מאוד מאוד קשה בגלל הקורונה, אין פרנסה ודברים דומים, ומצטרף שחקן נוסף הדבר הזה, וזה התרבות היהודית. שלדבר על הדבר הזה נמצא איתנו מייקל קפלין, ביטאתי נכון? נכון, יפה מאוד. במאי ומפיק אירועים בארץ ובעולם. נכון, 16 שנה. קודם, תכניס אותי דבר ראשון להבדלים, זאת אומרת, זה מחאה של אומנים שמתמקדים יותר, נקרא לזה תרבות יהודית, או שאתם חלק מהמחאה הגדולה. אנחנו חלק מהמחאה הגדולה. תכניס אותי לעניין. אנחנו חלק מהמחאה הגדולה, חד וחלק, אנחנו מתחברים, אני הולך גם
למחאה הזאת וגם למחאה הזאת. אני הולך גם למחאה שהייתה לפני שבועיים בפארק הירקון של הטכנאים, למרות ששאלו אותי המון למה אתה מגיע בתור מפיק, אבל הם חלק מאיתנו בעצם. טכנאים, אנחנו לא מדגמים לאנשים שבהם נכון, לפעמים דווקא, אלא טכנאים בתחום. בכל תחום התרבות. כן. דווקא הם לפעמים השקופים, דווקא המלצרים, הברמנים, אלה לא הגדולים, אלה שסופרים אותה. לא שאנחנו סופרים אותנו, אבל לפחות אנחנו יכולים להשמיע עוד קול, שהם לפעמים, אין מי שישמיע את הקול שלהם, בשביל זה אנחנו פה. אוקיי, מה אתם רוצים? בוא נשאל ככה. קודם כל, מה אתם מצפים שיקרה? קודם כל, אני אתחיל מהסוף. אוקיי, אנחנו רוצים קודם כל שתהיה שקיפות ויגידו לנו מה קורה, מתי קורה ואיך קורה. כי מה שקורה כרגע, בכל קונסטלציה, הלקוחות מפחדים לסגור, אז הם מבטלים אירועים, כי הם לא רוצים להיכנס לסחרחורת, והמפיקים נמצאים באי ודאות. לא, אבל אני קצת מבולבל פה, אני חושב שאולי גם הצופים. יש בתחום הזה שאנחנו מדברים, התרבות וההפקות, יש לו בעצם שתי רגליים. אחד זה מה שאנחנו מכירים בידור, אוקיי, שזה זמרים שאתה, נגיד, של הפידות ואחרים, של אנשים שמתעסקים בזה, ויש את אולמות האירועים, שזה גם תעשייה ענקית. זאת אומרת, שניהם נמצאים על אותו, המופעים, הגדולים. על אותה פלטפורמה? קודם כל, הכל אותו פלטפורמה בסופו של דבר. אני שואל, אני לא מכיר את השוק. הכל אותו פלטפורמה של עולם האירועים שמונה היום מעל 150 אלף איש. ברור שיש הבדל, כי ברגע שנותנים עכשיו 250 איש, כמו שפתחו היום, זה פלסטר שנתן ל-X אחוז מסוים מהתעשייה. אבל בעצם כל התעשייה הגדולה של ההופעות, של התערוכות, של כל המיזמים הגדולים שנמצאים בעיקר בעולמות סגורים, כל זה הלך. מעבר לזה, גם מקומות באולמות פתוחים. לא ניכנס לכל השמות. אין בעצם שום אפשרות לבוא ולהיכנס למצב בכלל, להתחיל להתניע משהו ב-250 איש. זה פלסטר שעשה יותר נזק. למי, כאילו, איך זה מתחבר? אני יודעת שבדרך כלל, כל נושא האומנים איכשהו מתחבר מאוד לשמאל. איך, זאת אומרת, קודם כל, אני לא חושב, אני חושב שמדהים דווקא לראות בעול המחאה, מדהים דווקא לראות בעול המחאה, איך יושבים שם דתיים וחילונים, ושמאלנים, וימנים, ואפילו ערבים היו שם היום. זה כולם נמצאים ביחד, אנחנו עובדים יחד, אנחנו מפיקים לכולם יחד, אנחנו מחוברים לאותו תעשייה, אנחנו אוהבים את מה שאנחנו עושים. ואיך אתם נחשבים, כאילו, אתם בעצם עצמאים, או שאתם דורשים כסף דרך גופים שלישיים שיגיע אליכם? לא, אנחנו עצמאים, אבל מה שקורה כרגע זה שלא סופרים את העצמאים, קודם כל ברמה שנתנו לנו על מרץ-אפריל, שהתעשייה הזאת היא תעשייה שנפגעה הכי קשה. זה התיירות, שזה גם אנחנו התיירות. אתם בעצם ביחד עם ההפגנות והעצומות של שולמנים ועוד קבוצות כאלה של עצמאים? כאילו, למה צריך בעצם מחאה נפרדת? אני אסביר, כי תעשיית האירועים בסופו של דבר נפגעה יותר קשה מכל העצמאים. מסיבה פשוטה שהמון עצמאים חזרו. מסעדנים גם? לא, מסעדנים חזרו. נפתחו מסעדות, נפתחו ברים. תעשיית האירועים לא רק שלא נפתחה, גם לא תיפתח, אין שום אופק בקרוב. אני רוצה לשאול אותך. פלסטר של 250 איש. אני רוצה לשאול אותך בדבר הזה, אתם מבינים אבל את הסכנה, או שאתם חושבים ש... יפה מאוד, שאלה יפה מאוד. כי זה יש פה, אפילו ברמת האחריות והביטוח. נגיד, עשית עכשיו, יש לך חתונה של 600 איש, יצא לך משם 40 חולי קורונה. נכון. אתה אחראי? מי אחראי? יפה. אז קודם כל, שאלה יפה מאוד, אבל אני אסביר, כמו בכל דבר, וכמו שמדברים על חינוך, וכמו כל דבר, תעשו מתווה. תגידו מה חייב. לבדוק חום, לשים מסכות, לעשות הפרדה, לעשות מרווחים, ליצור נגלות, הכל אפשר לעשות במובן מסוים, אבל אל תבואו ותגידו 250 איש בלי אופק עתידי. אל תבואו ותגידו לעשות מרווחים של 4 מטר באולם של 10,000 איש, שנצטרכו להכניס שם רק 1,000 איש. זאת אומרת, צריך להיכנס להיגיון ולהתייעץ, אגב, עם אנשים מתחום ההפקת אירועים, שהם התייעצו יחד עם אנשים שמבינים איך לעשות ואיך לפתוח. אנחנו רוצים שהכל יהיה פיקס, שלא יהיה חולה קורונה. כמה אתה מעריך, כי אני מעריך שזה בלתי נמנע כבר בשלב הזה. כן. הולכים לקרוס פה הרבה מאוד עסקים בתחום הזה. נכון. אם לא קרסו כבר. אתם גם, יכולים להעריך גם קרסו, למרות מספר האנשים, את מספר העסקים? לא יכול להעריך כרגע, כי אני אנשים האופטימיים, שאני מאמין שאפשר להמשיך ולהתאמץ, ואנחנו, איך אומרים, לנצח גם, יחד עם הממשלה, כי אני מאמין שיש רצון לכולם. אני יכול להגיד שהשר החדש, חילי טרופר, באמת בא לקראת, ורואים איך הוא נלחם, איך הוא בא לבקר, ואנחנו מאמינים שבאמת, במתווה נכון, נצליח גם להוציא, קודם כל, את הפיצויים שיעריכו חל"ת. אני יכול להגיד לכם, יש לי 5 עובדים, אתה מתלבט מה לעשות, מצד אחד אתה לא רוצה שהם יישארו בבית, מצד שני, אתה תחזיר אותם למה. יש לכם גם התנהלות מול משרד האוצר? שמענו היום על כל מיני דברים שהיו בוועדה. קודם כל, אין עדיין התנהלות בצורה נורמלית, אני לא מייצג את כל הדברים, יש עוד אנשים שנמצאים בתעשי הבשל וכולם. יש מנהיג למחאה הזאת שלכם? קודם כל, יש כמה מנהיגים, רמי בז'ה ו... שרם לוי, ואלירן ברדוגו, יש הרבה אנשים שהם דווקא
מובילים, אנחנו שמחים להצטרף. אנחנו מביאים משהו שרצינו להראות שגם העולם היהודי והדתי, ואפילו החרדי, הם חלק מהמערכת הזאת. ואני עובד גם עם חילונים וגם עם דתיים, אבל רצינו לחבר את כל העולם הזה. אגב, זה מתקשר למה ששאלתי קודם. בדיוק בגלל זה שאלתי, וזה יפה באמת לראות שזה מה שזה עושה. כן, אני חושב שברעב אין גבולות. נכון. בן אדם שאין לו כסף בחשבון, זה לא גבולות. אני צריך לזכור שבשונה מהמון דברים אחרים, פה זה לא רק אנחנו. זה 8-9 מיליון אזרחים שרוצים לצרוך תרבות. כולם רוצים לצרוך תרבות, כולם רוצים הופעות, כולם רוצים לעשות אירועים. להתחתן. יפה. אבל להתחתן בכיף. לא יודע למה, אבל אנשים רוצים להתחתן. מה עובר עליכם אנשים? היה לי חתונה ביום חמישי. היה לי חתונה ביום חמישי שהייתי צריך להוריד מ-800 איש ל-100 איש. טוב, חברים, אני רוצה לצרף לדיון שלנו את הדר מנחם, שהיא מנכ"לית עמותת החינום לקידום שוויון הזדמנויות. ערב טוב. שהיא על גם אספקט אחר שהוא צף בקורונה למרות שהוא היה קודם. נכון. וזה חלוקת מחשבים לילדים. כי הבנו שיש פערים גם ביכולת הטכנולוגית הילדים של ללמוד בקורונה. והייתה הבטחה בעצם של משרד החינוך להעביר איזשהו תקציב שחלק מחשבים לילדים. לא קרה. או נכון. שקרה חלקית. לא קרה בכלל, אבל אז אני ככה אסביר. אז באמת אני מובילה את עמותת החינום, שזו עמותה שהוקמה על ידי משפחת הדרי, משפחה מקסימה, שבעצם החליטה להקים עמותה שתקדם את ההזדמנות שווה לצעירים ונוער מהפריפריה החברתית והגיאוגרפית בישראל. אנחנו בימים כתיקונם, לפני הקורונה, עושים הרבה מאוד תוכניות של קידום נוער ונוער בסיכון. ובעצם שפרצה הקורונה, החלטנו לפתוח את השערים שלנו באמת ככה לכל פנייה. ואחת הפניות השכיחות ביותר שחזרה הייתה באמת הרצון הזה למחשבים. עכשיו, אני הרבה פעמים מדברת עם אנשים, אמרו לי, בסדר, את יודעת. את יודעת לתת לי איזושהי הערכה מספרית לכמה ילדים בישראל אין מחשב? אז אני אגיד לך עם איזה נתון אני הולכת לישון בלילה וכמה בוקר, ואני מקווה שגם שר החינוך החדש, ל-23% מהבתים בישראל אין מחשב. לא, אבל זה נתון כולל, יש פה אנשים שמאידיאולוגיה אין מחשב. נכון, אבל מבחינת תלמידים היום, על כל 10 תלמידים יש מחשב אחד היום בבתים בישראל. זה נתון מטורף, אם אנחנו מדברים על חודשיים של למידה מקוונת, שאנחנו לפני גל, רגע לפני גל שני בקורונה, ואנחנו יודעים שאתה יודע, אנחנו כל הזמן מדברים על זה שהדיגיטליזציה והעולם הולך ומתקדם, אבל אנחנו עדיין תקועים הרבה מאחור, כי בשנת 2000 התחיל פרויקט מאוד מאוד נחמד של משרד ראש הממשלה של פרויקט מחשב לכל ילד שכולנו זוכרים, ועד היום הוא קיים, אבל הוא לא מצליח להגיע ליעדים שלו בגלל בירוקרטיה. וברגע שאתה הולך ללמידה מקוונת, ואתה יודע, כבר מתחילים להיערך עם חמ"לים לקראת, אנחנו באמת לא יודעים מה הולך להיות. אבל אם אתה אומר שיש חוק חינוך חובה בישראל, והמדינה צריכה לספק חינוך חינם לתלמידים בישראל, היא חייבת לספק להם כלים. אני כל תקופת הקורונה הסתובבתי בארץ, ודיברתי עם הורים, וחילקנו באמת קרוב, הרבה מאוד מחשבים, אבל אנחנו טיפה בים, כי כשהורה יודע שהילד שלו... כמה כסף צריך בשביל שהדבר הזה יקרה? זהו, שזה כאן על השולחן, זה בסך הכל, אושר תקציב של 50 מיליון שקלים, שזה לא סכום גדול. זה לא סכום גדול, ואפשר לעשות אותו. זאת אומרת, רק צריך שמישהו הרים את הכפפה, אנחנו מנהלים מאבק, ואנחנו מדברים, דיברנו עם שר החינוך הקודם, והתחלפה ממשלה, אבל זה כאן על השולחן, ואני אומרת, רגע, בואו תמלאו את המלאכים, אנחנו לפני מלחמה נוספת, אנחנו לא יודעים מתי זה יקרה ואיך זה יקרה, מה גם שלאורך כל השנה, אתה יודע, השטח זעק אלינו. זאת אומרת, מורים דיברו איתנו, ומנהלי בתי ספר, ואפילו מהרווחה דיברו איתנו, עמותה שבסך הכל החליטה לרכוש מחשבים באמת ולנסות לצמצם את הפערים האלה. אבל זה קיים כל השנה, לא רק בזמן קורונה. יש 50% מהשיעורים שניתנים, זה שיעורים מקוונים שהילדים האלה שמראש מגיעים עם פערים. הרי איפה המקום בעצם לצמצם את הפערים? קודם כל בחינוך, אנחנו רוצים לאפשר לאנשים מהפריפריה החברתית, הכלכלית בישראל, לעשות המעבר הזה. אז אבל אם אתה אומר להם... איך בעצם זה עובד מבחינה כאילו, את מקבלת אופרציונלית. כן. זאת אומרת, אתם מקבלים את הכסף, הוא צריך להגיע אליכם ולעבור, או לכל מיני עמותות, או מה... זהו, אז אנחנו הצענו, זאת אומרת, אנחנו הצענו, יש היום הרבה גופים ש... אמורים לטפל בזה, יש את הפרויקט של מחשב לכל ילד. רק בראש שלי אני יכול לחשוב על 9 משרדי ממשלה שאמורים... שיכולים, ובדיוק, ובמיוחד עכשיו יש הרבה מאוד משרדי ממשלה, כמו שאנחנו יודעים. אבל אני אומרת, לא משנה מי ירים את הכפפה, אם משרד החינוך יחליט. יש מערך של מחשב לכל ילד. צריך לעשות שם כמה שיפורים בירוקרטיים, כמו שידעו בתקופת הקורונה, להבין שהחסמים הבירוקרטיים מעכבים אותנו. אז להגיד, אוקיי, יש לנו חודשיים להיערך, ספטמבר זה ממש עכשיו בפינה. בואו, לא מדובר פה על סכום דמיוני. צריך לבדוק, מורים יודעים. המורים, כמו שמורה יודע, אם לילד אין מה לאכול בבית, הוא יודע אם יש לו מחשב, כי התלמיד לא מגיש את המטלות שלו. העניין הוא שבאמת העניין הבירוקרטי שאנחנו מדברים עליו במשרדי הממשלה, מספיק חתימה אחת שזה יעבור לכמה ארגונים, ובסופו של דבר ידאגו שזה יגיע למי שצריך. אני חושבת שברגע שנותנים ליותר מדי לממשלה להתערב ולעשות דברים, הכל נתקע ודברים לא קורים, זה מצער. הממשלה לא יודעת לעשות דברים. אנחנו פנינו לשר החינוך. והצענו, אנחנו באו, יש לנו מערך של מתנדבים, אנחנו יודעים לעשות את זה. בואו אנחנו נבוא עם הנייר, יאללה, רק פה, חתימה.
מיליון שקלים. אני באמת, את יודעת, אנחנו צוחקים. אבל יש לנו פה הזדמנות היסטורית לעשות שינוי, כי את יודעת, זה נשמע מצחיק, אבל זה הזדמנות לצמצם פה פערים משמעותיים שרק הולכים ומתרחבים. וזאת ההזדמנות, ואני קוראת באמת, ארגוני המורים, באמת, המורים עצמם בשטח פונים אלינו, והרבה פעמים בבכי. אז אני קוראת גם לארגונים של המורים. זה נשמע עצוב מאוד. נכון. המטוס נוחת. לגמרי. אתם אחד אותי חברת כנסת. זו התחושה שלי. תזכרו איפה שמעתם את זה. נכון? אם אני אוכל להשפיע, אז בשמחה, אבל קודם כל מהשטח. זה עניין של זמן. אבל הגדרת את זה יפה, אני חושב על הקטע שאין ממשלה, לא מבינה מה היא עושה, אבל זה באמת, באמת יצאנו במיזם של הנשמה ומלחמה, וזה לא סתם. נמצאים בכנסת, ומחר ב-5 אני מזמין את כולם באמת לבוא ליד הכנסת, בכל הכוח, אנחנו צריכים לבוא ולהבין שאם אין פיצויים, אין מענקים, אין לנו עתיד. סך הכל אנשים רוצים להתפרנס, אין כאן איזה בקשה לשמן. ובואו, באמת, אני לא מדבר עליי רק. אני מדבר באמת על הטכנאים והעובדים השקופים. עם הדברים האלה, מייקל קפלין, במאי ומפיק אירועים בארץ ועולם, תודה רבה רבה רבה, אנחנו נסיים. תודה רבה לך, הדר מנחם, מנכ"לית עמותת אחינועם לקידום שוויון הזדמנויות, שהייתי חברת כנסת יום אחד. וגם תודה רבה לאורלי רפפורט. וגם תודה רבה לך, איתמר פליישמן. לא לגרום לי להספיק, לא לגרום לי להספיק. מיד אחרינו משדר המרכזים, ליטל שמש, ואחרי זה עוד משדר לא פחות מרכזי, בשם הפטריוטים, עם ינון מגל, ואחרי זה האולפן הפתוח עם בועז גולן. מחר ב7 שימון יחזור ואני לא אהיה פה. תודה שהייתם איתנו, המשך ערב נפלא. לכולכם.